מי לא היה רוצה לעשות הכנסה פסיבית? אז היום השיעור שלנו הוא על איך עושים הכנסה פסיבית בעסק, ולא מהסוג שחשבתם. לא מאיזה קורס דיגיטלי, לא מהשקעה בנכס דיגיטלי, לא במטבעות קריפטו, אלא במשהו שקורה לכם כל היום, ופשוט אתם לוקחים את הכסף הזה, זורקים אותו אחורה בלי לשים לב שזו יכולה להיות ההכנסה הפסיבית שלכם. אחד הלקוחות שלנו מתחום האירועים מתעסק בתחום נישה מאוד מאוד מסוים בתחום האירועים, אבל מאחר ואנחנו עושים לו קידום ממש טוב, הוא מקבל הרבה פניות, חלקם לא רלוונטיות לו. אנשים אומרים לו, תגיד, אתה גם מביא כנריות, אתה גם תקליטן, שואלים אותו כל מיני דברים שהוא אומר, לא, זה אני לא, ופשוט סוגר את הטלפון. כל מה שעשינו זה פשוט לקחת את מה שהוא זורק לפח ולהפוך אותו לכסף. אמרנו לו ליצור קשר עם ספקים אמינים בתחום שהוא באמת יכול לסמוך עליהם, ומה שהוא עושה היום זה הוא מרוויח בין 10% ל-20% על כל חיבור ועל כל הפנייה. יש אפילו דברים שהוא סוגר בעצמו כחלק מהאירוע שהוא עושה, ומרוויח עוד כסף על אותה פנייה. למעשה, במקום להוציא עוד כסף על פניות יותר ממוקדות ויותר רלוונטיות, הוא מוכר את הלידים האלה, מוכר את הטעויות בפנייה האלה, לאנשים שהם קולגות בתחום. ולמעשה, אחד המטבעות הטובים ביותר בתחום הזה, זה כשאתה מפנה לאנשים, הם גם יפנו אליך. אפשר אפילו לסכם על אותו מטבע חליפין, ולצורך העניין זה אומר שעל כל הפניה שאני מפנה אליך אני מקבל 10% מהעסקה, אותו דבר הפוך, וכמובן שיש פה עניין שאפשר לבסס את זה על אמון, הכל בחיים בסוף זה על אמון. אם אתם לא סומכים על זה שהוא יעדכן אתכם, אז בסופו של דבר אתם לא תעשו עסקים ביחד. אז הנה, דרך מאוד מאוד פשוטה, קחו את הלידים שאתם מקבלים. בוא נגיד שאתם, נגיד, קבלן שיפוצים, ואתם לא מתעסקים בעבודות צבע, אלא זה עבודה קטנה מדי בשבילכם, אתם לא בנויים לזה או לא משנה מה, ואתם יוצרים קשר עם כמה קבלני צבע שאתם חושבים שהם טובים, ותגידו להם, אני אשמח להעביר לך עבודה, אפילו לסגור לך את העבודה, ולקבל מזה אחוזים. אם אני סוגר לך עבודה אני רוצה 20%, אם אני רק מפנה לך את העבודה אני רוצה 10%. במקום לזרוק את הכסף על הרצפה ולהגיד אני לא עושה את זה, פשוט תרוויחו גם מזה. אותו דבר, אותו צבאי שלא מתעסק בשיפוצים יכול להעביר את העבודה לאותו קבלן. אני יכול להגיד לכם שזה נשמע פשוט עד כדי כאב, אבל לא תאמינו כמה כואב לי לשמוע שרוב בעלי העסקים לא עושים את זה. יכול להיות רואה חשבון שמקבל שיחה על ייעוץ עסקי, ויועץ עסקי שמקבל שיחה על רואה חשבון. זה קורה כל יום, כל היום. אני מקבל אין ספור פניות כאלה, ובזכות המסה האדירה של הלידים שאנחנו מקבלים, אני מפגיס את הלקוחות שלי בלידים כל הזמן. הרעיון הוא בסופו של דבר לעזור אחד לשני, וכשאתם מפנים אליהם, הם גם יפנו אליכם. כמובן שמי שמגיע אלינו לא בונה על הלידים, אלא אנחנו מלמדים אותו בסוף לדוג בעצמו, לצוד בעצמו, וללכת לבנק להפקיד את זה אחר כך בעצמו. אבל אם זה ערך מוסף שאפשר לתת, אז תיתנו אותו. גם ככה אתם אחר כך זורקים את זה לפח. יאללה חברים, לכו לעשות הרבה מאוד כסף, וכמובן להיות מאושרים ממה שאתם עושים. אם אהבתם, שתפו, ואנחנו נתראה, איך לא, בשיעור של מחר. ביי ביי.